פעמים רבות אנחנו נמצאים בתוך מציאות, זה בעבודה, במשפחה, חברים, שמדברים סביבנו לשון הרע. כמובן שאם יש אפשרות לא להיות במציאות הזאת, ודאי שאנחנו חייבים לעשות הכל כדי לא להיות במציאות הזאת. רק לפעמים אין ברירה. אנחנו אנוסים להיות במציאות מסוימת שמדברים סביבנו לשון הרע. כגון, שאדם נמצא בעבודה והוא לא יכול לעזוב את העבודה, זה צורך הפרנסה והקיום של האדם, אין לו אפשרות. ברגע שאנחנו נמצאים במציאות כזאת, הדבר ראשון, אם זה אפשרי, להגיד, אני לא רוצה לשמוע לשון הרע. ולהרבה פעמים יש מצב שיכולים גם לעורר עירורי תשובה ומחשבה באחרים. אבל זה תלוי, אם יש מי שישמע ויקבל. ואדרבה, אפשר להגיד כמה מילים, כמה שזה מזיק, וכמה אדם בעצמו שמדבר על לשון הרע מפסיד מזה, אדם מפסיד בזה שפע גדול מאוד גם ברוחניות וגם בגשמיות, הרבה פעמים בפרנסה נפגעת בגלל שאדם מדבר על לשון הרע, וזה כדאי להגיד את זה, אם יש מישהו ששומע כדאי להגיד, כי כולם דואגים לפרנסה, אז להגיד, תשמע, אתה מדבר על לשון הרע, אתה מפסיד את הפרנסה, טוב להגיד את זה. במציאות שאי אפשר לדבר, כי גם זה קיים, אז האדם צריך כמובן לא להשתתף בשום פנים ואופן בשיחה של לשון הרע, ועבודה פנימית בתוכנו, ולהגיד את זה, להגיד את זה פעם ביום, פעמיים ביום, כל אחד לפי, אני מבטל את כל מה ששמעתי, אני לא מקבל שום דבר, אני לא מאמין לשום דבר, זה רק רכילות ולשון הרע. ואז אם אנחנו נמצאים במציאות שאנחנו אנוסים בה ואין לנו מה לעשות, בשמיים יודעים את זה, אנחנו מבחינתנו פטורים בבחינה הזאת. תירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.